היה יהודי מיוחד וגדול בארץ ישראל, קראו לו הרב אליהו בקשי דורון. הוא היה בסוף הרב הראשי לישראל והראשון לציון. אבל לפני זה הוא היה רב בבת ים, והיה תקופה שהוא היה רב בחיפה. כשהוא היה רב בחיפה הוא דאג לעיר, לכל המחסור הרוחני של העיר. והוא מינה אברך שילך עם חבילות של מזוזות. וכל בית שהוא רואה מבחוץ שאין מזוזה, ידפוק, יגיד בצורה יפה שלום, באתי לזכות אתכם, לשים להם מזוזה כשרה בבית. והאברך הלך מבית לבית, והיה שם מזוזות. יום אחד הוא דופק באיזה דלת, בשעת ערב, פותח לו בעל הבית את הדלת, והוא רואה בבית דברים לא סימפטיים בכלל מבחינה רוחנית. אמר, סליחה, שב לאחריו, אמרו לו, בוא, למה אתה הולך? בוא הנה, מה יש לך ביד? מה זה פה? הבינו שזה מזוזות, הרב בקשי דורון, לא רוצים לתת. אמרו לו, לא, תשים, אנחנו רוצים. אמר, אי אפשר. זה כמו שירותים, בית הכיסא, לא שמים לזה מזוזה. העבירות זה יותר גרוע מבית הכיסא. זה צועה של ברוחניות, זה מגעיל, כמו שהיה אומר הרעיה קוק עליו השלום, שבילדותו היה הולך ליד הכנסיות המצוחצחות והיה מריח מהם ריח של צחנה וזוהמה. עבירה זה מגעיל, חתונה מעורבת זה מסריח, לשון הרע זה גועל נפש, זה דברים מסריחים הכי גדולים שיש, אי אפשר להתקרב לדברים האלה, זה ביוב. מישהו שלא הולך לביוב וחושב שהוא עושה טובה, הוא צריך להתגבר לו ללכת לביוב, לא צריך להתגבר לו ללכת לחתונות האלה. הוא אמר, אני לא שם לכם מזוזה. הלך. יום יומיים, בטלוויזיה, בכל הרשתות, בלגן, הרב בקשי דורון, לא שם מזוזה, והבן אדם מתראיין, מה? אני לא יהודי, אני רוצה מזוזה. הרב בקשי דורון עמד בשלו, אמר, לא, אין מזוזה. באותם ימים, הרב בקשי דורון הגיע לרופא שיניים. הרופא שיניים ראה שיש איזה שן שנראה שאין כמה לעשות איתה, אבל הוא אמר ליתר ביטחון, הוא אמר לרב, אני אתן לך איזה מכה עם ברזל כזה דק, אם תרגיש כאב, סימן שיש מה לטפל בשן. אם לא, נגמר, נוציא אותה לגמרי. הרב אמר לו, תעצור, קם מיד, חיפש טלפון, התקשר לאברך, אמר לו, לך לבית, שים להם מזוזה. אם הם מרגישים כאב שאין מזוזה בבית, הם מרגישים כאב שלא מזכים אותם במצווה, יהודי שחילל שבת, עשה איזה אבון ויש לו כאב, סימן שיש מה לתקן. הבעיה הגדולה היא מי שכבר שנתי, לא מעניין אותו ולא כואב לו, זה מצב קשה מאוד. צריך תחיית המתים בשבילו, כואב לך? סימן שעדיין יש חיות, וכל זמן שהנר דולק אפשר לתקן.